No, I don't like this. Hold on, let's do this again. I'm too excited. Hi guys, מה קורה? Oh my god, אני לא מאמינה שאני יושבת לצלם את הסרטון הזה. בערך 3 שנים אני מחכה לרגע הזה. אני יודעת שרובכם מחכים לסרטון שאני אספר לכם על הלידה ועל השם, אבל כמו שכבר סיפרתי לכם, כשאני יולדת, אני תמיד יולדת פעמיים. יחד עם הלידה, אני גם משיקה את הפלטה שלי. Oh my god, זה קורה ביחד, אני בשוק. אני בערך 30 שנה עושה הכל כדי שזה יקרה כמה שיותר מהר, ובסוף אין מה לעשות, זה מרפי ואלו החיים. ההשקה קורית יחד עם הלידה שלי, וככה זה בחיים, ובעיניי זה באמת כאילו הכי גרל פאוור והכי פמיניזם לעשות את הכל ביחד. בזמן שאני גם ילדתי, אני גם משיקה פלטה. את מוצר האיפור הראשון שלי. יא, גרל פאוור? גרל פאוור. אבל היום אני הולכת לחשוף לכם את הפלטה הראשונה שלי במותג שלי, AWB Makeup, The Game Changer! אז הרבה מכם כבר יודעים את השם, כי עשיתי הרבה בילדאפ באינסטגרם שלי וגם באינסטגרם של המותג. אז אם אתם עוד לא עוקבים אחרי האינסטגרם של המותג, זה AWB Makeup, ושם בעצם יש את כל העדכונים לגבי המותג. אם אתם חדשים אליי, אולי אתם לא יודעים שיש לי מותג. יש לי מותג שכבר כמה שנים אני מוכרת מברשות טיפור שאני מייצרת, וכל מיני דברים אחרים כמו הבושם שלי ומגבונים להסרת טיפור, שבמקרה גם יש לי אותם פה מוכן לסוואצ'ים, ויש לי את הספוגית שלי, שאני רק אומרת, כל מי שמנסה את הספוגית שלי אומר שהספוגית שלי יותר טובה מהביוטי בלנדר, אבל לא אמרתי, כן אמרתי, אבל כן. קיצור, יש לי שם מלא מוצרים, אז אם עוד יצא לכם לבקר באתר שלי, AWB Makeup, זה גם אתר מכירה, גם יש לי שם בלוג כתוב, תוודאו שאתם עוקבים אחרי האתר, אפשר גם להירשם לניוזלטר, ברגע שאתם נרשמים בעצם לאתר, אתם נכנסים לתוך המאגר ותקבלו עדכונים וכולי. אז לא לשכוח לעקוב אחרי האתר והאינסטגרם, ובואו נספר לכם קצת על הפלטה. אז זו בעצם הקופסה החיצונית. עכשיו אני חייבת להגיד לכם, באמת עכשיו, באמת, זו הפלטה היחידה שיש לי כרגע איתי, ואני מלא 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 זמן עוצרת את עצמי מלצלם את זה, מלהראות לכם את זה, ומלהשתמש בזה. אני פשוט מחכה שזה יגיע, ואתם לא מבינים, הסיפור לידה של הפלטה הזו זה פשוט מטורף. אני הייתי במעבדות שלי, במפעל שלי במילאנו, מלא מלא פעמים בשנים האחרונות, אם אתם עוקבים אתם יודעים את זה. בהתחלה זה היה אמור להיות שיתוף פעולה שלי, כאילו לי תמיד היה חלום לעשות את זה, ונורא פחדתי לעשות את זה לבד, אז חברתי לחברה מאוד מאוד גדולה כדי לעשות את זה, וזה לא כל כך הסתדר לטעמי, אז החלטתי להיפרד מהם, והיו הרבה שאלות של דרכנו לאן אני והפלטה הזו, ופשוט לא רציתי אף פעם להתפשר על שום דבר. ואני אומרת לכם את האמת, זאת הסיבה שהשיתוף פעולה לא צלח, כי אני לא רציתי, לא אהבתי שאני צריכה לעמוד בכל מיני לחצים, ושאני באמת רציתי לעשות את הפלטה כמו שאני רוצה. בקיצור, הייתי צריכה לצבור הרבה הרבה אומץ ולנסות לעשות את זה גם לבד. שיתפתי במהלך הדרך מה זה אומר מבחינתי, זה אישורי והוא תמרוק משלי, זה רישיונות של משרד הבריאות משלי, זה פורמולות שלי, זה גוונים שלי, זה יבוא שלי, זה שיווק שלי, זה השקעה שלי, זה הלוואות שלי. אני כל כך כל כך כל כך שמחה שלאורך הדרך אני לא התפשרתי, ושבאמת בסוף יצא בדיוק מה שרציתי ובדיוק מה שחלמתי, אפילו מעבר למה שחלמתי בתחילת הדרך. בוא נגיד את האמת, בתחילת הדרך חשבתי על פלטה של 10 צלליות, ולאט לאט כל פעם לא יכלתי לוותר על עוד גוון ועוד גוון, ובסוף יש לי פלטה של 15 גוונים מושלמים, שיש כאן המון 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 מחשבה מאחורי כל מרקם, כל פורמולה, כל ריכוז פיגמנט, כל יכולת טשטוש, כל צללית בעצם עם הפיגמנט שמתאים לגוון. זאת אומרת, יש כאן גוונים שהם יותר פיגמנטים ועוצמתיים כי הם צריכים להיות, כמו הכתומים והאדומים וכל אלה עם הנצנצים, כי אלה גוונים שאנחנו בעצם רוצים מלא מלא פיגמנט. השחור והחום כהה, אנחנו רוצים מלא מלא פיגמנט, אבל יש גוונים שיצרתי שהם לטשטושים בעיקר, ואז
אז הפיגמנט, זה לא שהוא נמוך יותר, פשוט שהוא יותר קל לטשטש אותם, כי זה בעצם המטרה של הצלליות. אחד הגוונים שבאמת באמת היה לי ממש חשוב, זה גוון שמאוד מאוד קשה לי באופן אישי למצוא בארץ, זה מין גוון שמנת בהיר בהיר בהיר, שאני משתמשת בזה על עצם הגבה וגם על כל האפף. מאוד קשה למצוא משהו מאוד בהיר שלא נראה גירי ואפקתי, אז עבדתי על הגוון הזה, כמה שזה נראה כאילו סתם גוון, אתם לא מבינים כמה עבדתי על הגוון הזה. אני אספר לכם קצת לגבי השחור, רק שתדעו שננו פיגמנט, או בעצם קרבן, אולי שמעתם את זה ככה, זה לא מאושר על ידי משרד הבריאות שלנו כאן, כי זה באמת לא בריא, יש בזה כל מיני חומרים שחושבים שזה מסרטן, וכמובן שלי היה חשוב לייצר את השחור הכי שחור שאני יכולה, שעדיין לא, שעדיין בטיחותי, שעדיין מתאים לשימוש, שאין בו בעצם את הננו, שאין בו את הקרבן. אז זה לקח הרבה זמן, הרבה מחשבה מאחורי כל צללית. כל צללית כאן היא בעצם תחוסה בלחץ אוויר אחר בהתאם לגוון. אפילו המיקום של הצלליות בתוך הפלטה, היה מחשבה מאוד מאוד ברורה כאן של מתים שהם לטשטוש, הבייסיקים, יצא שהם בעצם הגוונים הקרים יותר, הגוונים החמים יותר במרכז, והגוונים שאפשר פשוט לשחק איתם ולהשתולל כאן בסוף. אפשר לייצר עם השורה הזאת לוק יומיומי עד דרמטי, עם כל שורה בעצם אפשר לעשות משהו אחר. כמובן שיש גם מחשבה לגבי מה שקורה כאן, זאת אומרת אם אתם מבולבלים על איך אני מייצרת 1001 לוקים עם הפלטה הזו, אפשר פשוט ללכת עם שורות, ואז אתם יודעים שהגוונים האלה מתאימים, ואפשר גם ללכת בשיטה כמו שאמרתי לכם, קרים יותר ומתים, או חמים יותר, ורודים יותר. אפשר לשמור את השורה האחרונה בעצם ללוקים קצת יותר נועזים. אפשר לעשות אין ספור דברים בפלטה הזו, ובעצם גם רציתי לדבר איתכם על למה החלטתי לשים גם את המראה לצד הגוונים, כי בדרך כלל אנחנו רואים כאן את המראה בפלטה. אני אחת שטסה גם המון, מתאפרת הרבה על מיטות במלונות, לא תמיד מול מראה, אז רציתי מראה גדולה, והרבה פעמים שמים לכם מראה כזו, ואז בעצם רואים רק את העיניים, והרבה פעמים שאנחנו מתאפרים, אנחנו רוצים לראות את כל הפנים, אז ייצרתי מראה ארוכה לצד הצלליות כדי שאני אוכל ממש לראות את עצמי בזמן שאני מתאפרת. אפשר גם, אני לא רוצה להרוס את הפלטה הזו, אבל אפשר לקחת את זה כלפי אחורה ולהעמיד ככה את הפלטה על איזשהו שידה, אם אתם בנסיעות או גם בבית, אם אין לכם מראה בחדר, ואפשר ככה גם להתאפר נורא נורא בקלות. אז בקיצור, יש כאן באמת המון המון מחשבה מאחורי כל דבר בפלטה, ואני פשוט כל כך כל כך כל כך מקווה שאתם תאהבו את זה תתאהבו בפלטה כמו שאני באמת מאוהבת בה. אני בערך שנתיים יש לי את הפורמולות ואת הצלליות, למרות שאני כל פעם עובדת על עוד משהו, אבל אני מתאפרת איתם המון, ואת הלוק הזה פחות או יותר ראיתם כבר במיוזיקלי שלי לפני איזה שנה וחצי, וכולם שאלו אותי מה הצלליות שעלייך, וכל פעם לא יכלתי לענות, אז here it is. אני חופרת. אני רוצה לדבר איתכם רגע על העיצוב והשם. אז קודם כל, המון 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 תודה ושאוט אאוט לטליה צורף, שהיא חברה והיא אומנית מדהימה. היא מאיירת אופנה מדהימה באינסטגרם. אני אשאיר גם את האינסטגרם שלה למטה בקופסת המידע, תעקבו אחריה. חברה מאוד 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 טובה ומוכשרת. אני באתי אליה ואמרתי לה, תקשיבי, חלום שלי שאת תעשי לי את האיור על הפלטה. אז היא בעצם ציירה אותי, והמחשבה מאחורי התמונה הזאת של The Game Changer, The Game Changer בעצם אומר, זה הולך לשנות לכם את כללי המשחק כאן בארץ, כי היא באיכות הכי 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 גבוהה, עם הצלליות באמת הכי טובות והכי איכותיות. יש כאן הכל בפלטה אחת, אין דברים כאלה בארץ מבחינתי, ולכן המשחק מילים של משנה את כללי המשחק, ו העניין של משחק, מבחינתי איפור תמיד היה ממקום של משחק ואהבה לצבע, וכמובן שאפשר לעשות לוקים יומיומיים וביוטי, אבל רציתי באמת לעשות פלטה
שאפשר לעשות גם וגם, זאת אומרת גם אפשר לשחק עם הכל, ולכן התמונה כאן, האיור, אם תסתכלו טוב, זה אני לפני לידה, סליחה, לפני הריון, אבל כאן בעצם אני עם לוק אחד שהוא יומיומי יותר וביוטי יותר, אבל במראה בעצם אפשר לראות שהלוק הרבה יותר דרמטי, והכוונה שאפשר לראות בצורה אחת ולשחק ולגרום לעצמך לראות בכל צורה שאת רוצה. את יכולה להביא את עצמך לכל לוק שאת רוצה, ובעצם את משחקת עם האיפור. אז זה המחשבה מאחורי האיור, והאיור מהמם, ותודה רבה לטליה, כי באמת היא עשתה עבודה מדהימה מדהימה. מאחורה יש לכם כאן תיאור של הפלטה והשמות של הגוונים. כל גוון בעצם קיבל שם מהשראות שלי של הרשת ושל איפור ברשת בעיקר. אז אני הולכת לעשות לכם עכשיו סוואצ'ים, וכמובן שיהיו מלא מלא הדרכות עם הפלטה, אז תבקשו כל מה שאתם רוצים. אם אתם רוכשים את הפלטה, אני אקשיב כמובן לבקשות שלכם, ואני אעשה מלא מלא הדרכות ומלא לוקים. הלוק שבעצם עליי היום, זה אחד הלוקים האהובים עליי שאפשר לייצר דרך עם הפלטה. בעצם אני משתמשת בכל הגוונים המתים לטשטוש והכנה של האפף, ולגוונים אני השתמשתי בעצם בכתום המושלם הזה. אני ממליצה מאוד להשתמש עם האצבע בפורמולה הזו, אתם תרגישו זה קצת לחוטי, וכדי לקבל את מקסימום ריכוז הפיגמנט, יש משהו בלהרים את זה עם האצבע שעובד הכי הכי טוב. ואני חיזקתי בעצם את המראה הילו עם האדום. אני חולה על הגוונים האלה של הכתום אדום, אני חושבת שזה מחמיא לכולם, אבל אפשר לעשות בדיוק את אותו לוק עם גוונים אחרים קרים יותר מהפלטה. יש כאן 8 גוונים שהם מתים, 5 גוונים שהם בעצם שימרים, ושני גוונים שהם גליטרים. אז הגליטרים זה הטורקיז והזהב, שהשמות הרשמיים זה קירה קירה, שזה האפקט הזה באינסטגרם של הנצנוץ, והטורקיז זה גולס. שני הגוונים האלו בהחלט להשתמש באצבע כדי ממש לתפוח ולהמיס את הנצנצים על הפנים, כי הצלליות האלה מתפקדות שונה לגמרי מהשימרים. כמובן השימרים אפשר להשתמש בכיף במברשות, ריכוז זה פיגמנט יהיה יותר גבוה כמובן עם האצבע, טשטוש אבל כמובן עם מברשות, אבל שני הגליטרים עם האצבע, וממש ממש להעמיס את זה, כי זה גליטר, זה פשוט פיגמנט של גליטר דחוס. אז זה לגבי הפורמולות. בואו נראה לכם סוואצ'ים. סוואצ'ים! נכיר לכם כל גוון. תמיד אני שואלת את עצמי אם סוואצ'ים זה משהו הכרחי, כי כאילו אתם רואים את הגוונים, אבל אנשים אוהבים לראות סוואצ'ים, אז אני הולכת להראות לכם. הגוון הראשון קוראים לו בייק, הוא מאוד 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 דומה לגוון האור שלי. אני מקווה שאתם תצליחו לראות, אבל זה גוון מושלם בעיקר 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 גם לקצת יותר כאות ממני, זאת אומרת לי זה מעולה להניח איפה שאני רוצה קצת הילייט וכאלה, אבל בנות שהן, אני מוצאת שהרבה בנות שהן קצת יותר כאות ממני, שהן רוצות לעשות את המראה של אפף בהיר, אז זה יהיה לכם גוון מושלם, כי הוא לא לבן, אז זה לא יראה אפקתי או כמו טלק על העיניים. הגוון הבא, on point, זה גוון שאני משתמשת בזה לטשטוש, גם, זה מאוד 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 דומה לגוון האור שלי, אז אני מקווה שאתם רואים את זה, אבל זה בעצם גוון שאני משתמשת בו לכל טשטוש צלליות. גם אדם המאפר שלי אמר לי, אומי גאד, הגוון הזה גאוני, גאוני, גאוני. זה גוון פשוט מושלם לטשטושים ולמעברים. הגוון הבא קוראים לו hit pan, וזה בעצם חום קר בינוני. אפשר לראות שיש בו קצת אפרפרות. זה גוון מעולה גם לגבות, אם אתם כאלה שאוהבות לעשות את זה עם צללית. הגוון הזה בא מהמחשבה של אני אוהבת להרבה פעמים שאני לא ממש מתאפרת, אז אני אוהבת כאילו לשים בהיר על האפאף, קצת קונטור בשקע ומאסקרה וביי, אז מבחינתי זה כאילו הקונטור המושלם למבנה של האפאף. החום הבא קוראים לו סנאצ'ט, וזה חום שהוא קצת יותר קר, כמו שאתם יכולים לראות, גם יותר כהה וקצת יותר קר, וזה גוון שוקולדי מהמם לטשטושים, לסמוקי חום, לפינות,
להכל, כמו שאתם רואים בינתיים הכל מט. והגוון האחרון בשורה זה בעצם החום הכהה הזה, HG, שזה Holy Grail, איפה נשים אותך? נשים אותך פה. וזה חום כהה, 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 כהה. זה חום גם מעולה לגבות, למי שיש לגבות כהות, לתיחומים, לפינות, להכל. חום כהה, קרמי, קטיפתי, זה, אתם תיגעו בזה, אתם תבינו שזה עמת הכי הכי קרמי שנגעתם בו, שזה ישב ממש בתוך הפורמולות, ישבו בתוך דוגמיות וכאלה, היו נערות שהפרידו ביניהם, ועל הנערות ממש יוצא לחוט, מרוב שהן קרמיות, אז כשתיגעו בזה אתם תבינו על מה אני מדברת. אז זה בעצם השורה הראשונה, שבעיניי זאת השורה הפרקטית ביותר, יהיה לכם מלא מלא שימוש בשורה הזאת. עכשיו אני עוברת הלאה לשורה השנייה. הצללית הראשונה קוראים לה לית, ואני מאוד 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 מתקשה בלמצוא גוון שמפניה שהוא עוצמתי, שהוא מהמם, שהוא קרמי, שהוא לא עושה, איך אומרים, צ'וקיות, גיריות ואפקתיות על האפף. זה גוון פשוט כמו שאתם רואים, כמו הילייטר, מאוד מאוד בלינגי, מאוד מחזיר אור, חולה על זה, על כל האפף, על הזוויות הפנימיות של העיניים, כמו שעשיתי היום. גוון שמפניה מעולה. מבחינת הגוון הוא לא ממש לבן, הוא לא ממש ורוד, הוא לא ממש קטמטם, הוא משהו בין לבין, ככה שהוא יתאים לכולם. הגוון הבא קוראים לו Beat Down, וזה אחד הגוונים באמת אהובים עליי. אני אומרת את זה על כל גוון נראה לי, אבל זה ככה, it's like your baby, you know? זה גוון שהוא ורדרד, like a dusty rose, מושלם לטשטושים. אתם מכירים את זה שאני הרבה שנים אומרת לכם טיפ ממני, קחו קצת סומק, שימו באפף, בשקע, וזה מחבר לכם את הלוק? אז זה בדיוק הגוון הזה, של תשימו את זה בכל לוק, קצת בשקע, זה יחבר לכם את הלוק, להכל. תשמחו עליי. Trust me, do it, אתם תתאהבו בזה. הגוון הבא זה גוון מעולה מעולה, קוראים לו go-to, כי זה הגוון ה-go-to שלי, איפה נשים אותך? נשים אותך פה. גוון קטמטם, חם, מעולה גם לטשטושים, למעברים, גם גוון שיתאים לכולם, כל הגוונים פה יתאימו לכולם, זה בעצם המחשבה שלי מאחורי הפלטה, שזאת תהיה פלטה אחת שתתאים לכולם. אתם יכולים לראות שבאמת ריכוז הפיגמנט והטשטוש מעולה, נעים, רך, קל לעבוד. שני הגוונים הבאים, אתם יכולים לראות את זה מאוד בולט היום על העיניים שלי, אז הכתום נחושת מטורף הזה קוראים לו Giving Light, זה פשוט It Gives Light, הוא מטורף, תראו, הוא כל כך מטלי, כל כך פיגמנטי, והוא מושלם. כמו שאמרתי, אפשר להשתמש בזה גם עם האצבע, גם עם מברשת, הלוק יהיה קצת שונה. אז אתם יכולים לראות במראה שעשיתי היום, השתמשתי בזה באצבע, ואחר כך טשטשתי עם מברשות, ובעיניי זה נותן את האפקט הכי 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 יפה. הגוון הבא, מטורף, מטורף, קוראים לו סוואץ', והייתי חייבת לקרוא לזה סוואץ', כי לכל מי שהראיתי את הגוונים במהלך השנתיים האחרונות, ועשיתי סוואץ', עם הגוון הזה, כולם אמרו לי, אימא לה. תראו איזה גוון מהמם של גם אדום עם קצת נחושת, קצת בורדו. יש בו משהו שקצת תלוי איזה גוונים את שמה ליד זה, הוא יכול לראות קצת יותר חם, לפעמים הוא יכול לראות קצת יותר קר, אז זה גוון, שני הגוונים האלה, אני חולה עליהם, אתם חייבים לגעת בזה, אתם תתאהבו. רק זה לבד, אומייגאד, איזה לוק, נגיד, אלה בשקע, זה בזווית הפנימית, אלה על האפף. זה דומה מאוד למה שיש לי היום, אבל יהיה עוד יותר חם. זה כל כך פיגמנטי, שזה כאילו לא יורד מהידיים. כל הגוונים שלי הם כמובן מאושרים על ידי משרד הבריאות, אין לנו בעיה לשים אותם על העיניים שלנו, אין לי את אותם בעיות כמו שיש לכל היוצרים בארצות הברית, שהם אומרים אסור לשים את זה על העיניים, אצלי הכל מותר לשימוש על העיניים, ולהכל יש אישור של משרד הבריאות, אז חשוב לי לציין גם את זה. ועכשיו לשורה השלישית והאחרונה, ובעיניי הכי מרגשת, אז יש לנו את קירה קירה, כמו שאמרתי לכם, שזה גליטר, אוקיי? אז אני שמה את זה פה, כדי שממש תראו את ההבדל, אני מקווה שאתם רואים את זה. הוא ממש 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 מנצנץ, אז זה מין שמפניה זהב כזה, אבל מנצנץ, והוא מטורף.
אני, זה היה על העיניים שלי כל כך הרבה השנה, וכולם שואלים אותי, מה זה, מה זה, מה זה, ולא יכלתי להגיד לכם. הצללית הבאה קוראים לה On Fleek, זה מין טופי כזה, מאוד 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 לביש, גם זה אני עושה עם זה סמוקי ליום יום, את שם את זה על כל האפף, קצת גווני טשטוש, מסקרה, ויש לך לוק מושלם, מהמם. הגוון הבא זה גוון סופר מיוחד, קוראים לו יאס, כי הוא קצת כחול וקצת סגול, הוא שימר כמו שאפשר לראות. גם זה גוון שמאוד מאוד תלוי עם מה תשימי את זה, אם תשימי את זה עם כתומים כמו שיש איתו בשורה, עם הכתומים האלו, אז זה יראה הרבה יותר כחול, כמו שאתם יכולים לראות כאן בפלטה. אם תשימו את זה ככה יותר לבד, זה יראה ממש סגול, אז זה נורא תלוי מה תשימו את זה. זה גוון מעולה לבנות עם גוון עיניים חום. כמו שאנחנו יודעים, בנות שיש להם עיניים בצבע חום, מאוד מאוד יפה להם כחולים וסגולים, אז זה גוון שהייתי חייבת להוסיף פה, כדי שלא תגידו, הפלטה הזאת מתאימה רק לאחש לי, אז ממש לא. הגוון הזה הוא יפה עליי, אבל הוא מתאים עוד יותר לבנות שהן לגמרי לא בגוונים שלי. זה מה שמוביל אותנו לגולס, שזה בעצם הגליטר הבא, שגם זה גוון של כל מי שהראיתי במהלך השנים האחרונות, אמרה, אומייגאד, מה זה? אז אומייגאד, מה זה? זה נכון, תראו איזה פיגמנט, איזה עוצמה, הכל פה מנצנץ ברמות על חלל. והצללית הזו היא נורא נורא מיוחדת בשבילי, כי בעיניי הצללית, רק מספיק הצללית הזו להוסיף לפלטה הזו, זה לוקח את הפלטה הזו מפלטה לבישה, רק לבישה, למישהי שגם מאוד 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 חובבת איפור, וכאילו בא לה קצת להתפרע, והיא לא מפחדת מצבע, אז אל תפחדו מצבע, הגוון הזה הוא פשוט כל כך יפה, ויהיה יפה לכולם. הגוון האחרון זה השחור שלי, של השחור אני קוראת דופט, כי ממש ניסיתי לעשות דופ לכל השחורים שאני כל כך כל כך אוהבת, שאי אפשר להשיג בארץ, ואני חושבת שבהחלט הצלחתי לעשות את זה בגדול, קצת פרגון עצמי. שחור מאוד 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 עוצמתי שמרזיק על השחור שלו, הוא לא הופך לירוק כאקשם תשתשים אותו, אבל כמו שאמרתי הוא בטוח לשימוש בעיניים, אין לו קרבן, אין בו נאנו פיגמנט, אין בו את כל הדברים האלה שבחול כן יש, ושגורם בעצם לשחור להיות מאוד מאוד לא בריא ולא בטוח לשימוש. אוקיי, תוך כדי שאני מסירה את הכל, אני כאילו נוגעת בפלטה שלי ואני אומרת לעצמי, אני אם אהבתי את הפלטה שלי, עכשיו שכאילו הראיתי לכם את זה סוף סוף ועשיתי את הסוואצ'ים, אני כאילו, אני אוהבת את הפלטה שלי עוד יותר עכשיו, באמת, אני מואבת בפלטה שלי, אני, גם אם אף אחד לא יקנה את זה, אני מבחינתי מרוצה, כי אני הצלחתי לייצר בדיוק מה שרציתי, אז וואו, אני כל כך מתרגשת כאן, זה מדהים. עוד כמה דברים שחשוב לכם לדעת על הפלטה, אני בטוחה, זה קודם כל שהכל כאן טבעוני לגמרי, ושום דבר לא מנוסה על בעלי חיים, המותג שלי לא עושה ניסויים על בעלי חיים, אני לא מאמינה בזה, לא דוגלת בזה. הצלליות הן longwear, אני מגדירה אותן עמידות, הן מאוד מאוד עמידות. כמובן שכשאנחנו נשתמש בפריימר או בסיס זה יהיה עוד יותר עמיד, אז לא לשכוח את זה, אבל אני מגדירה אותן באמת longwear, הן מחזיקות מעמד יפה מאוד, אני בדקתי את זה כל ההיריון ב-40 מעלות חום, עם 40 מעלות פנימיות תנור בתוך הגוף שלי. באמת, אני שמה כאילו את הגרנטי שלי, אתם פשוט תתאהבו בפלטה שלי, אני בטוחה בזה. טוב, אני מקווה. ועכשיו לגבי המחיר ואיפה אפשר להשיג. אז המחיר של הפלטה היא 239 שקלים. ניתן להשיג את הפלטה שלי אך ורק באתר שלי, בלעדי באתר שלי, awbmakeup.co.il. אז המחירה המוקדמת שלי מתחילה היום, יום חמישי, 21 לנובמבר, עד יום ראשון, ה-24 בנובמבר. כל מי שתעשה את ההזמנה המוקדמת, תקבל יחד עם הפלטה במתנה מברשת, בסלים שיידר, מברשת צלליות להנחת צלליות. וההשקה הרשמית של הפלטה היא ב-25 לנובמבר, יום שני הבא, אני כל כך מתרגשת. אז שוב, מחירה מוקדמת יום חמישי עד יום ראשון, וביום שני ההשקה הרשמית. טוב, אני מתחילה ממש ממש לחפור בסרטון הזה, שזה היה כל כך ברור שזה יקרה, כי אני מחכה 3 שנים להגיד את הדברים האלה, אבל הדבר האחרון שאני רוצה באמת לבקש ממכם, זה אם אתם קונים את הפלטה, אם אתם עושים לוקים עם הפלטה, בבקשה,
תתייגו אותי על לוקים שלכם, תעשו סרטונים, מדריכים, כל דבר, תתייגו, תתייגו, תתייגו אותי ואת המותג, והמותג יעשה מלא מלא ריפוסטים, ייתן לכם חשיפה, וכל הזמן באינסטגרם של המותג אנחנו נעשה כל מיני תחרויות של לוקים, ותוכלו לזכות בפרסים ומוצרים דרך האתר שלי. אז תשתפו אותי, תראו לי, וזהו, אני מקווה שאתם מתרגשים יחד איתי. אני לובשת את השרשרת הפי שלי, כי אני באמת, אני בחיים שלי לא הייתי כל כך מאושרת. שני דברים כל כך כל כך טובים וגדולים קורים לי בו זמנית השבוע, ואני כל כך כל כך אסירת תודה לכם שאתם איתי במהלך כל הדרך, ושאתם תומכים בי ושאתם מתרגשים איתי, ובעיקר שבזכותכם אני מגשימה היום חלום מגיל 16-17, כשאמרתי אני רוצה להקים חברת קוסמטיקה ומותג איפור משלי, אז באופן רשמי זהו, היום אני עושה את זה. אז תודה רבה לכם, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם, וכמו שאמרתי, הסרטון הבא בערוץ יהיה על סיפור הלידה שלי, ואתם תגלו מה השם של בייבי בקשי 4. אוהבת את כולכם, ביי.